חבל שככה רק עכשיו עלו לי כל הרעיונות האלה לראש, כי אני באמת בן אדם שלא נוהג לדחות דברים לרגע האחרון. כל חשבון שאני מקבלת, טלפון ארנונה ומים וזה, אני נוהגת מיד לשלם. כל דבר שאני צריכה לעשות היום אני עושה היום, אני תמיד עונה על מכתבים בזמן. עוד דבר שאתם לעולם לא תמצאו אותי עושה, לא הולכת לבלות או הולכת לישון מאוחר אם יש לי משהו מאוד חשוב לעשות מוקדם בבוקר. ואני אף פעם, אם אנחנו כבר מדברים על בילויים, לא נוהגת שטויה. אנחנו באמת, כל החבר'ה שלי, אנחנו 10 אנשים בחבר'ה, כולנו ככה שמרנו קשר עוד מתקופת התיכון, כולנו בתחום התמחות שונה, כולם אגב מקצועות חופשיים, חוץ מאחד שיש לו עסק, כולם אקדמאים, בוגרי אוניברסיטאות, חוץ מזה שיש לו עסק, אבל הוא בן אדם שהולך לו יופי, והוא באמת מאוד פתוח ונאור, וכל 10 החבר'ה האלה אנחנו לא שותים, חוץ מזה שיש לו עסק ורק לו יש רישיון והוא זה שנוהג. עכשיו אפשר, עולה לי רעיון לראש, אפשר לעשות משהו בקשר לאופן הנהיגה של הנהג הישראלי השובב. איך אומרים, לא עשינו, לא עשינו, לא נורא, אבל אל דאגה, כל הקטעים האלה ורבים אחרים יופיעו בעונה הבאה שלנו. אתם יכולים לצפות ככה לעונה ככה מלאת הפתעות, קטעים מפתיעים ומשעשעים. אני מאחל לכולם, כמו שאומרים, קיץ נעים, ותרוצו לבריכה, לים. כן.